בצורה מלאה, וכן מגיבים מרגע לרגע. Thank you.
למה היה לי יותר קל להגיב? או איך היה לי יותר קל להגיב? בתנועה, בכל או במצב הרגשי? כי מאוד יכול להיות שנשים קולות כנגד מצב רגשי במקום מתוך מצב רגשי. אז תבדקו את זה, האם אני הסכמתי להיות בה או שאני הייתי ב... כלומר, היה לי חוץ, היה לי פנים, מתוך הכל. תנועה, כל מצב רגשי. איפה אני הייתי יותר, איפה הייתי פחות, מה לי יותר קל, מה לי יותר קשה. במילים אחרות, מי שרוצה להשתמש בזה, האם היה לי קל לעשות מראה בכל למצב הרגשי? או האם יזמתי קול אחר מתוך המצב הרגשי? למשל. תבדקו ביניכם ככה, דקה קטנה, רק למולל את זה. להצליח לבחור מרגע לרגע. אבל הרבה פעמים קורה שאני פשוט פועלת מתוך הרגל. היד שלי עכשיו הזאתי, אני לא בחרתי בה, זה הרגל שלי, היא פשוט זה מה שהיא עושה. היא עושה את זה כל כך הרבה שנים, כל כך טוב, שרק אם אני ממש אתאמץ, אני אצליח לשנות את ההרגל הזה ולעשות אותו לאחר. ואותם הרגלים זה גם המראה, היוזמה, ההתבוננות. הרבה פעמים קורה שכמוני, החיות בחורות, הן נורא רגילות לקחת אחריות על כל העולם וכל הזמן לזהות. למשל, זה הרגילים, שנים הרגילו אותנו לסטטוס הזה. או לעשות מראה, העיקר להיות בסדר, לעשות מה שמישהו אחר אומר,
או להתבונן, חס וחלילה לא למשוך תשומת לב. כלומר, המנגנונים האלה מלווים אותנו כל החיים. יש לנו פתאום אופציה לבחור, לראות, האם אני רוצה באמת לבחור בהרגל, כן, זה לא נורא שהיה זה מוזזה. מיכה, נתעסק עם זה כשהגיע הזמן של זה. אני יכולה באמת לשנות ולבחור מחדש. עכשיו 12:50, אני הייתי אמורה לסיים את השיעור ברבע לאחת. אני נורא רוצה שנעשה עוד טקסט. ונחבור את היכולת שלנו באמת לאלתר עם טקסט. כן? אני מסכים. מה, יאללה, ניקח לך עוד 5 דקות? כן. פליז דו. פליז, אוקיי. מי מרגיש שהוא יכול לאלתר עכשיו בטקסט בלי בעיה? מיכל. בכיף. יחד עם מיכל. מי? שירים את היד. מי שיכול לאלתר ב-100% עם טקסט, מוזמן לעשות את זה. מי שמרגיש שקצת קשה לו, ניקח מילה או שתי מילים ולשחק איתם. אז תודה לפרטנרים שהיו. מילה שממש לכאורה פחות קשורה למה שקורה כאן. קחו מילה. כמו אביזר מילה כזאת. קחו מילה כאביזר. פשוט מילה. כל אחד מילה. מה
שביניהם, מה שיקרה, יקרה. יש לנו כאן עכשיו הקשבה מולטי סיסטם, גם לתנועה, גם לקול, גם לטקסט, גם רק לעצמי, גם לפרטנרים שלי. יש לנו כאן הרבה אנשים בחדר, בבקשה לשמור על איכות בסאונד, שקט בגוף. אני אמרתי לו. Thank you.
אז הראל, עדילי, טניה ושני עושים אימפרוביזציה ברביעייה. תנועה, קול וטקסט. מה שיקרה יקרה, אתם צריכים ממני דקה לסיום או שתסיימו לבד? יש לכם 2.5 דקות. לדבר שהשפה, קרוב לזה אינטלקטואלי,
מנסה להתאמץ לשחזר. והוא לא עוזר, רציתי לבקש מאלונה מה שחשבתי שאבקש עד רגע זה, שבעקבות הדברים שאומר, נמצא את הזמן, יש לנו עד 1:30, כדומני, נמצא את הזמן לתגובה על פי שפתה לדברים שיש לי לומר כאן, יש לי לומר, הם עדיין אינם, אבל אז אני משחרר להם ואקרא, ואולי גם במילים תגן. אז אני אומר כמה דברים, ואחר כך אני מציע, אם אלונה מסכימה, לנסות לעצב או להציע או לזמן תגובה של השפה האחרת לדברים שיש לי לומר כאן. אז מה יש לי לומר ומה יש לי לשאול? אני שואל את עצמי בשעות האחרונות, מאז ההתארות שעיצב כאן אריה ואחר כך אלונה, כמה שאלות שיש בהן מקום מיוחד לכמה מילות מפתח. אחת, או ניסיון של ניסוח. האחת שככה מאוד ערנית בי, היא ההצבעה של אריה על החשיבות של אמירת כן. אני שם, ועליי לומר להתרחשות כן. ואם ההתרחשות עדיין לא הגיעה, הולך שתגיע, ויש לה יותר מפן אחד, ולך שתגיע, ויש לה יותר מהידרשות או זימון אחד, ואולי אף קונפליקטואלי, ואולי אני טועה, מה כאן הדימוי, מה כאן הדבר עצמו, ואני מוזמן לומר לזימון, כן. אז מה? אז חי שאני הנני, הנני באופן אותנטי. כלומר, שהקול שלי הוא שיאמר כן. ושיש בי אוטונומיה. ושיש בי יכולת שיפוט. כפי ששמענו מארי ואחר כך שוב ושוב מאלונה, מוטלת עליי האחריות. מוטלת עליי. ואם אני פוסט-מודרניסט, ואני אומר, who cares? אז אמרת שמוטלת לי על האחריות. ולא שאת אמרת או את או אתה אמרת, הקול הפנימי שבי אומר, מוטלת עליך האחריות. אז קול אחר בי אומר לקול ההוא, בולשיט. מי אתה? שתגיד לי, מהו קול אותנטי? מי אתה שתאמר לי שאני דובר עכשיו ואני אומר כן? או אני אומר לא, או אני בוחר בכלל להחריש. והשקט הפוסט-מודרניסטי הוא שקט מיוחד מאוד. כי לא שתיקה מסוימת או קשב מסוים כקשב אחר. כי אני הוא. אני. לא כביטוי של לא אני, נניח העוצמות של המניפולציות של המערכת, שדוברות עצמן דרכי. כל כך מקובל בין החבר'ה שלכם לדבר על אייג'נסי. אבל אולי אני אייג'נט של המערכת. של דטרמיניזם מצד אחד, או של אקראיות כובשת כל, של סתמיות. להיות סובייקט במלוא מובן המילה, מה שבעצם משחזר את התפיסה המודרניסטית של אדם, של סובייקט אוטונומי, שהוא מקור של הכרעה חופשית, שהוא סובייקט במובן הזה שהוא בן בית בשיח רציונלי, ושהשיח הרציונלי משתף אותי ואת העולם, אותי ובני אדם רציונליים אחרים, ושיש לנו שפה, או שיש תנאי אפשרות להכרעה חופשית רציונלית שמבטאת את האוטונומיה שלנו.
אבל אם לא אלה פני הדברים, או אם תרצו, שאלה פני הדברים בנסיבות מודרניסטיות, אבל שתנאי האפשרות למודרניזם ולסוגיית אוטונומי מתמוססים לנגד עינינו ממש. מי הרעיון של גלות הקדושה? בעולם הפרה-מודרני יש קדושה שהיא במקורה אלוהית. יש ריבונו של עולם שמאפשר עוגן למטאפיזיקה, ואין, טוב, זו דעתך, זו דעתך, אז היא אמרה, אז הוא אמר, או זה הנרטיב שלהם, וזה הנרטיב, לא, יש אמת מידה, או יש תנאי אפשרות לאמת מידה אובייקטיבית ואוניברסלית להכרעה בין ערכים לבין טיעונים מתנגשים. כי ריבונו של עולם מחזיק כל רגע ורגע את חוקי הלוגיקה, או את תנאי אפשרות של מוסריות. אבל מה אנחנו עושים בעולם מודרניסטי, שבו הקדושה ההיא מומרת בקדושה שבהריגת האלוהים רגע רגע מחדש, למשל קדמה מדעית? אבל במצב הפוסט-מודרני גם אין לנו את תנאי אפשרות הללו, ששם הריגת האלוהים מתערד בתוך מרחב שיש בו תבונה אובייקטיבית, אוניברסלית. אי אפשר להגיד כל דבר. יש נכון, יש לא נכון. יש ראוי, יש בלתי ראוי. יש חיים שראוי לחיות אותם. יש חיים נקלים. זה בפוסט-מודרניזם אתה מדבר. לעומת זה, בפוסט-מודרניזם, אין אמת מידה אובייקטיבית. לא התבונה האובייקטיבית. או האידיאלים, או המסגרת לאידיאלים של הנאורות. לא ריבונו של עולם. אין שום נקודה. אין שום מקום שאפשר לנעוץ בו עוגן. עד כדי כך שאומרים לנו שכל מה שאפשר לעשות הוא להכריע בין אין ספור טיעונים, ערכים, דינמיקות, יריבות. ואז הביטוי הזה שעלה אצל אלונה ואצל ארגן של אחריות מתקבל באופן אחר לגמרי. אין עוד היסטוריה, אין עוד רצף לוגי, או ארגומנטטיבי, או מוסרי, או קוסמי, אוניברסלי, אלא אוסף של דינמיקות, של מופעים, של ייצוגים של המופעים, שמתנגשים אלה באלה, ואז כאשר אני נקרא להכריע, ומי כמו הפוסט-מודרניסטים בעד איתור? יותר מתמיד, ההצלחה העצומה הזו של רעיון האיתור בעידן הפוסט-מודרני זה ממש מתבקש. מי הפילוסופיה של הנומדים ועד קורסים למנהלים. מנהלי הייטק מבינים את זה, שזה כל כך חשוב לדעת לאתר. בתוך מציאות משתנה באופן מהיר כל כך. אבל מי הוא הנבד הפוסט-מודרניזם? מה המשמעות של הקריאה שהושמעה כאן לקחת אחריות? האם אכן יש כאן סובייקט אוטונומי, ריבון, שיכול להגיד, כן, או יכול לומר, בשום אופן לא. כן, האינטואיציה. האינטואיציה יכולה להוביל אותנו לכל מיני הכרעות שאין לנו אמת מידה, כשל לעצמה, שאין לנו אמת מידה להעריך אותה. מי שדיבר בחשיבות האינטואיציה והתגובה הפרה-לוגית והאנטי-אינטלקטואלית, מוכרים לנו ההוגים הפרוטו-נאצים והחשיבות העצומה שהייתה מבחינתה לאינטואיציה התאורה, לאינטואיציה גרידה. הפוטוריסטים, ברטון כתב לנו שהשירה, הפואטיקה האמיתית בעידן מודרניסטי הוא, מישהו זוכר? לצאת מהחדר שלך למטה לרחוב עם אקדח ולראות באופן אקראי בעוברים שלו. זאת פואטיקה. עכשיו, איך את... הנקודה היא שבעידן פוסט-מודרני
שבו מבטרים על מהותנות, על יסוד כלשהו, אמת מידה אובייקטיבית ואוניברסלית, לזימון לקחת אחריות, או לזימון לאמירה הן, יש משמעות בעייתית ביותר. האם זהו הכל שלי שאומר כן, או לוקח אחריות, או זאת, זהו הד למניפולציות ולהתרחשויות אקראיות, שאני עוד אלמנט במערכת העשירה הזו של יצירתיות סתמית דינמית כל כך. האם יש לך, האם יש לך, קודם כל בפני עצמך, ואחר כך בפני אחרים, אפשרות לתת דין וחשבון, האם יש לך קול, האם מוזכר כדבובר, יש לך קול אותנטי? האם אפשרי מלכתחילה בעיקרון קול אותנטי? או שהשיח הבובריאני ושיח האותנטיות הוא עוד ביטוי של הקולוניאליזם הלבן המערבי שיש להתגבר עליו. אחת התשובות לא כאן, הנה אני כמעט כתב, ובכל כן, להשראתו במידה מסוימת, אני לא ארצה כאן לגשת אל התשובות, אבל בכל אופן, אחד המבואות לתשובה הוא התזכורת, שאני מבקש להזכיר בהזדמנויות שונות. שגם אם ועד כמה שיש ממשות במצב הפוסט-מודרני, אני מבדיל בינו לבין השיח הפוסט-מודרניסטי, חשוב שנזכור שלצד המצב הפוסט-מודרני יש גם זירות מודרניסטיות, ויש גם זירות פרה-מודרניות. ומי כמונו בישראל מסוגלים לראות את היכולת הזו של קיום יחד, תוך כדי התנגשות, בין זירות פרה-מודרניות, מודרניות, ופוסט-מודרניסטיות, ואפילו בחיי הנפש של כל אחד ושל כל אחד מאיתנו. יש אספקטים, יש רגעים, שבהם הפרה-מודרניות אומרת את דברה. ואחרים שהמחויבות והכוחות המודרניסטיים, ההומניסטיים, אומרים את דברה. ורגעים אחרים שבהם אנחנו מתמסרים לדינמיקות, לייצוגים, לכוחנות היצירתית של הסתמיות הכל יכולה, שאנחנו קוראים לה לפעמים פוסט-מודרניזם. והיכולת לומר הן, והיכולת לאלתר מתוך אחריות כלפי האמת, לא כדי להגיע לגותיים. ויש פיתוי אז, בוודאי במצב פוסט-מודרני, אם אין אמת, או אם אין אש גיהנום, אז מה אני נותר? עם מה אני נותר? אפילו אמירת הן למוות הרואי, גם היא כבר התמוססה. אפילו להיות ניצ'יאני אין בזה רבותה. אז עם מה אתה נותר? דווקא כיוון שכך, בעידן שכזה, יש חשיבות מיוחדת לקחת אחריות, והרספונסאביליטי הוא עניין מאוד גדול, שהוזכר כאן הוא עניין מאוד גדול. וחשוב להזכיר, הוא איננו נתון. יש הבדל בין יכולת תגובה מודרניסטית, או של סובייקט אוטונומי אחראי, או שפחות יש לה תודעה כאילו היא, ואם לא, אם היא איננה עדיין, יש לה את הסיכוי, ועל כל פנים, את האחריות להיות שכזו. לבין תפיסה פוסט-מודרניסטית של חילופי זהויות שדוברות עצמן דרכי. כן, החגיגה הגדולה הזו של הדיבור על מות הסובייקט. מי אני? מה אני? אז לפחות גוטיים? לא. ואז responsibility זה עניין אחד של תגובה, ושל תגובה לתגובה, זה עניין אחד. ואחריות שבה אני מבקש להיאבק על הריבונות האפשרית שלי, על הפוטנציאל שאיננו אל הפוטנציאל, ועליי לתת לו חיות, עליי אולי אפילו להיאבק על תנאי האפשרות שלו. ומי שדבר רק על רגע שוכח שכל רגע
גם רגשי. כשאנחנו מדברים על ההתערות כאן, יש לה תנאי אפשרות מחוץ לחדר הזה. לא רק בתוך הנפש של כל אחת ואחד מאיתנו, יש עוד אלמנט. חכים לרגע שלנו, משמיעים בדרך מודעת וביתי. הכוחות בחוץ, ההיסטוריה שבחוץ, שמבנים את האפשרויות של הרגע הזה, שמקנים לגבי רבים כל כך, או משיטים בכוח, מניפולציה כזו, מניפולציה אחרת, על, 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 על כל כך רבים מאיתנו, את האפשרויות המפעלות שלנו. כן, הקדם, ומתוכה, לקחת אחריות. ואז מדובר לא רק על היענות ותגובה להתערות המסוגלת הזו, שיוצרת את השפה, שמאפשר קומוניקציה מהמקום שבו ישבתי, אני יכול להגיד, מפלאה כל כך, כמו שאני חווה כאן. אלא קומוניקציה שאיננה רק הד למניפולציות או לאקראיות שמבטאת סתמיות עוצמתית, אלא קרבה לאמת. קרבה לאמת הוא מתוך אהבה, לא מתוך ניהיליזם, לא מתוך בריחה, לא מתוך אחריות לשכחה עצמית דרך כניסה לריתמוס, אלא במסגרתו ולעיתים נגדו. לאור מה? לאור היכולת שלנו to respond, להגיב לאחר לחלוטין. וכאן נכנס למהות של האיתור, היסוד הזר. לאתר אפשר אם אתם נותנים מקום, אם אנחנו נותנים מקום לאחרותו של האחר, לאחרות, לבלתי צפוי, לא רק במובן של המופע הבא של תנאי האפשרות של המניפולציות, אלא של משהו אחר לחלוטין. גם המילה אחריות באה מתוך האחר. אבל המצב הפוסט-מודרני, בעודו מהלל את האחרות ובעודו מהלל את האחריות כלפי האחרות של האחר, איננו מאפשר טרנסנדנציה, איננו מאפשר כלשהו אחר לחלוטין. הוא אומר לנו שאנחנו אסירים במערה האפלטונית, שאין לנו אלא את מה שיש כאן, שאין מעבר. ואנחנו צריכים להגיב, whatever יש שם, נגיד. עכשיו, כאן יש שני סוגי תגובה. יכול להגיד עוד פעם את מה שאמרת עכשיו? אתה יכול להגיד עוד פעם את מה שאמרת עכשיו? אני אומר שבמצב הפוסט-מודרני יש שני סוגי איתור, או אם תרצה, איתור כביכול. סליחה שאני אומר במקום הקדוש הזה, ניסוחים שכאלה שגובלים בכפירה ממש. יש אפשרות, ואם תרצו, אפשרות סבירה ביותר, וזה הזימון העיקרי לאיתור שעניינו good time ושכחה עצמית, to respond, להגיב למה? להתערבות הזו והאחרת שמופיעה כנגד התערבות אחרת, כנגד ייצוגים של התערויות יריבות, כשאין בעצם אני, כשאין סובייקט אוטונומי, שאין מקום לבובר, שאין מקום לתפיסה של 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 של, של קאנט או ודאי שלו של, של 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 אריסטו של אני שמסוגל לקחת אחריות מתוך קשב לאחר לחלוטין. האם אחר לחלוטין מופיע? מתי מופיע? ואיך תדעי איך שיופיע, אם בכלל? הרי משה, כאשר משה הלך במדבר, הוא שמע את כל האלוהים דובר אליו מן הסנה. הכל דובר אליו. הוא צריך להחליט. עליו להכריע איך להגיב. עכשיו, אני יכול היה לומר רגע, בשעה כזו יש לי גיל כל כך חשוב, אני ממהר, אין לי זמן לשטויות האלה. הוא יכול היה לומר, אלה לא שטויות,
זה מה שקורה גם לאדם כמוני, כי אני מאבד שליטה, 52 מעלות צלזיוס במדבר. גם אני, משה, אני מאבד שליטה. ואם עכשיו אני מאבד שליטה, מי יודע מתי עוד? הייתי מוכן ממש להישבע שאלוהים מדבר מהשיח הבוער הזה. הוא יכול לומר, אלוהים, בורא עולם, קורא לי ואליי להכריע. האם להחריש? האם למרוד בו כאותו נמרוד? או האם לומר הנני? ולומר הנני, לומר למצב, לומר לאמת של הזימון הנני, זאת אפשרות. היא אפשרות פתוחה גם במצב הפוסט-מודרני, אבל היא אפשרות פתוחה ולא אפשרות נתונה. וודאי שלא תמיד כוחה בגוטיים. זה אמת. אני לא אכנס לעניין הזה. האמת היא למשל ההבדל, אם הקול הדובר אליי הוא קול אלוהים, או 52 מעלות צלזיוס במדבר. זה ההבדל. אבל אם אומרים לך, שאין הבדל שעושה הבדל. שאין הבדל שעושה הבדל. שיש דינמיקה כזאת, שיש דינמיקה כזאת, שיש ייצוג כזה, ויש ייצוג שכנגד, וכל מה שאת יכולה לעשות, עד כמה שזאת את בכלל, הוא להגיב. ורצוי מאוד שהתגובה גם תהיה גבותיים. אז אני מסיים בזה את הפרובלמטיזציה שקמה מהמושגים והניסוחים שמופיעים כאן, ואני בהזדמנות אחרת אולי אומר דברים יותר חיוביים או יותר מתקדמים בדיון, אבל אני, לפני שאני מבקש את התגובה בשפה האחרת, אני רוצה לומר לכם שאני עומד כאן מתוך התרגשות גדולה יופי ולאהבה שאני פוגש כאן. אז תודה רבה. אז בבקשה. אני חייבת להבהיר לעצמי איזושהי נקודה שאתה הזכרת בנושא של בחירה ואיתור לגוד טיים שהוא מניפולטיבי, לבין לקחת אחריות ולעשות איתור שהוא מתוך בחירה לשנות או משהו. אני חושבת שיש פה איזשהו דבר שצריך להבהיר אותו, לפחות כפי שאני מבינה, האלתור לגוד טיים הוא בעצם הדבר שנקראת אסתטיק ריספונד. זאת אומרת, אני מגיבה בצורה אסתטית לכל מה שאלונה ניסתה לעשות איתנו בזמן, במקום, ביחס במרחב, בקול, בנשימה. אני לוקחת את עצמי ומגיעה לאיזשהו אמת, שהיא האינטואיציה שלי, איזה הדבר אני עושה עכשיו ברגע במקום, בצורה אסתטית. לעומת, החלטה שאני עושה, יש כל כך הרבה אנשים כמו דונלד טראמפ ואחרים כאלה שהפכו להיות מיליונרים ומדברים על ההחלטות שלהם בזמן הנכון, במקום הנכון, שהם פעלו לפי האינטואיציה. ההחלטה שלהם שהתקבלה, היא התקבלה הראשונה שהם החליטו לפי האינטואיציה, הם לא יכולו להסביר לעצמם מה זה. אז אני לוקחת ושמה במקום הבדל של אסתטיק רספונס שהיא קשורה לאומנות, והבדל להחלטה של שבא להחליט ולשנות כפי שאתה הגדרת אותה. ולא כל כך הבנתי את ההגדרה שלך מה זה מניפולטיבי. ראשית, אני מציע לא להתעקש על הבחנות שגורמות לניתוק. ענייני איננו לנתק בין הצד האסתטי לבין הצד האינטלקטואלי לבין הצד המוסרי, בין הרגע לבין ההיסטוריה. זה בדיוק העניין. למצוא את האיזון ואת הכישורים הנכונים בינם, ולא להתבצר לא בגרסה אחת, לפי לה, כל מה שיש לנו זה רגע, ואנחנו צריכים להתמסר לאינטואיציות או לתגובה הספונטנית גרידה, ועדיי שלא להצעה להתמסר לחיים אינטלקטואליים או אינסטרומנטליים או בהקשריהם ההיסטוריים גרידה, אלא למצוא את הקישור בין האסתטי לבין המוסרי והאינטלקטואלי והגופני
והרוחני. וזה עניינו, כך אני מבין, של הכינוס הזה. אני ניסיתי להסתפק בפרובלמטיזציה ראשונית ביותר של כמה מושגים שהשתמשנו בהם כאן, אבל כמו שאמרתי, מתוך כבוד עצום למה שאתם עושים כאן ולשפעה הזו שאני מוצא בה לא מעט מאותה רצינות שאני משחרר לה, טוב, אני לא אמשיך, אני פשוט אסיים כאן, כי להמשיך פירושו של דבר מה? אנחנו ממילא נמשיך ונתהיה יחד. אז זה לא נראה, בבקשה. אפשר לומר משהו? בבקשה. פשוט, אולי לשם אתה הולך, אבל עצם הדיכוטומיה בין מודרני לפוסט מודרני בעניין הזה עושה אבא משהו שיש גם מותג השלישי שהוא בוגריאני ומזרחה ממנו, והוא לא בהכרח מוציא את האתי והאסתטי, זה הכל בפרט, אולי לשם אתה מרמז, אבל אין לך זמן להיכנס לזה. לא, אין זמן, לא עושה. גם אני לא חסיד של התיכונים מן הסוג הזה, יש לי תיכונים אחרים שבהזדמנות אני מוכן להציע, רק בכל זאת להגיד לעניין שלך, מבחינתי בובר כמו ניטשה, הם דווקא מודרניסטים. אלא מה? מודרניסטים מסוג מסוים מאוד, במסגרת תיחום שאני בכלל לא רוצה להשתמש בו. אז אני מציע תיחומים אחרים לגמרי, ובהזדמנות מתאימה, אם תרצו, נעסוק בזה, אבל ענייני בכל זאת, אם... מה, אין נניח שתי דקות? אז אלון, אולי את תנסחי תשובה או תגובה בדרכך. אגב, המילה אלתור היא מקום. זה באמת המקום הזה של המקום גם האלוהי, במובן הטרנסנדנטי והנוכחי. היא יותר מזה, היא אלתור בתנועה, היא מקום בתנועה. ולגבי העניין הזה, שהוא בהזדמנות מתאימה, בוודאי כן. כי מקום בתנועה הוא, כן, אני משתמש כאן בהקשר הזה במושג האורחה, כן? אבל שוב, אני מציע ש... אני אשמח לעשות איזושהי תשובה, לא תשובה, איזשהו... אני אשמח להתחיל בעצם לסכם, לא צריך להסביר מה. אחרי שדיברנו אתמול, כל היום, וצסנו את עצמנו, אני מאוד נהניתי אגב. והיום בבוקר ככה יותר התעסקנו עם הגוף, והלכה למעשה, אנחנו חוזרים פה לאיזשהו מקום של הגעת בהמון המון דברים שהם בעצם סוג של מלא מלא התנגדויות, איזשהו פרדוקס מאוד גדול. בין לכאן לכאן, בין להתאפס לארכיטיפ שהיטלר הוא נאצי, לבין זה שאק שלי, בוא נראה שהוא היה גאון, כאילו לבין בוא ניקח את הדברים למקום שרגע, אבל להגן על מה שאני מרגיש שאני שומע מילה מסוימת או מילה אחרת, או לקחת את זה למקום של צינור, בוא נשמע את המילים, כי בסך הכל יש כאן תדר, ונבין שאנחנו מתחילים ממש להתקרב ולגעת באיזשהו משהו, שאני חושב שבאיזשהו מקום מעניין את כולנו, לתוך ארוחת צהריים קלה, גמרה. ובעצם היום הזה עוד לא נגמר, כי הוא ממשיך, ואני חושב שלפי מה שראיתי בתכניה לפחות, מרגיש לי שהוא ממש בונה את עצמו מעצמו, ומה שנקרא, בוא נתמסר אליו, לא ננסה להחליט בשבילו ולהגיד מה המשמעות של המילים האלה, כי זה ממש בדיוק על זה אנחנו כאן. אני מרגיש שאנחנו מתחילים ככה לחפש משהו שלא במילים נמצא אותו. זה המלצה שלי. תודה רבה. אז בנימה זו אני אציין שאנחנו נצא להפסקת צהריים, בסדר? יוגש מרק ולחם ב-15 שקלים למטה בקופה. לא יהיה מישהו בהכרח שיקח את הכסף. אם אתם לוקחים מרק ולחם, תשימו כסף בקופסה. אפשר להמשיך כל סשן של אימפרוביזציה במרחבים האינסופיים שמחוץ לסטודיו הזה, להפסקה הזאת, בבקשה. ב-2 להתכנס פה בחזרה. בוא נאמר שבין 2 ל-2:05 התאספות, וב-2:05 נסגור את הדלתות ותחילת ההרצאה הבאה פה. ממש. תודה רבה.